כמו סופה, ריקוד מעגל, על קו המעגל בימין, 2-3, שמאל 2-3, התקר, צעדה תימנית, ברגל ימין החוצה, דריכה, הרמה, ובשמאל עקב 1-2 למרכז המעגל, סיבוב בשני צעדים, זה חוזר פעם שנייה, התקה, 3-4, החוצה, 3-4, וסיבוב ימינה על קו המעגל. החלק השני, צ'אצ'ה, כפיפה, ימינה. סיבוב, שמאלה, 3-4. אותו דבר, אני נכנס למרכז על אותו קצב. צ'אצ'ה, כתף שמאל, צ'אצ'ה, כתף ימין, משקל, משקל. צ'אצ'ה החוצה, כתף שמאל החוץ. משקל, משקל, פנים למרכז המעגל. ריבוע, דריכה עקב, כפיפה לפנים, חזרה סגירה בשמאל, וצעדה תימנית. סיימנו את החלק הראשון פעמיים, כשאנחנו עוברים לחלק הבא, רגל ימין, 3-4, צ'אצ'ה, על קו המעגל, פנים למרכז הצידה לאחור, דריכה שיוף, 3-4, דריכה ציר, 3-4, פנים לכיוון ההתקדמות, וזה חוזר פעם שנייה, עלייה, 3-4, צ'אצ'ה, הצידה לאחור, דרוך שייף, 3-4, ציר, ו-3-4, פעלים למרכז המעגל, כשאני מסיים את הריקוד, תוך כדי כניסה באלכסונים למרכז, משקל משקל וצ'אצ'ה נכנסתי פנימה, ממשיך להיכנס למרכז המעגל, ברגל ימין, צעדה תימנית, דילוג פנייה ימינה, לאחור לפנים, וצ'אצ'ה ימינה על קו המעגל, כשאני מסיים את הריקוד, אותו דבר ביציאה החוצה, משקל משקל באלכסונים, צעדה תימנית, דילוג ימין, 1, 2, 3, 4. בסיום הריקוד אני מתחיל את הריקוד מההתחלה. דריכה, צעדה תימנית. דריכה, צעדה תימנית. לסיום, כמו סופה.